אני איתך. אני בן של הרבי. אתה בן של הרבי. אני מסביר לך. ההורים שלי לא זכו לפרי בטן הרבה שנים. אין להם שום קשר לחב"ד, ההורים שלי גרו במעלות. אבא שלי התחבר שם לשליח חב"ד יגאל כספי, עזר לו קצת בהפצות, תפילין, נרות שבת. ערב שבת אחד אבא שלי חולם את הרבי, התוועדות של ערב שבת. אבא שלי על הפרנצ'ס, הרבי מסמן לו בוא אליי, אבא שלי ניגש אליו בחלום. הרבי אומר לו, זר החיה בקיימא. אומר לו, תגיד לי יגאל כספי שאת הכסף ישקיע בדולרים. אבא שלי לא ידע, מסתבר, הם בנו בית חב"ד, אז התלבטו לקחת משכנתה בדולר אמריקאי, פרנק שוויצרי, לא משנה, תחילת שנות 90. אבא שלי מתעורר מהחלום, מתרגש, לא מבין מה קורה, חוזר לישון, חוזר הרבי עוד פעם בחלום, אומר לו, אני נותן לך סימן לזה שהברכה תתקיים, אתה תקום בבוקר, תגיע לבית כנסת, בית כנסת יהלום במעלות, אתה תראה את החזן בפסוקי דזמרה, דוב גלאזר, מישהו מהקהילה, אתה תחליף אותו ונשמע כל חי. ככה אומר לו הרבי בחלום. אבא שלי מגיע בבוקר לבית כנסת, רואה דוב גלאזר חזן. אבא שלי לא מהמחזנים, יושב במקום שלו, הגבאי ניגש אליו, אומר לו, נו, משה לוי, נשמע כל חי. אבא שלי אומר, אחרי שנה נולדתי, ברוך השם זכו, גם יש לי אחות. וזהו, וואלה, זכות גדולה. שנים, כאילו, בשנים הראשונות פרסמו את המופת הזה, והרבה אנשים שאלו, עשו לברר עם אבא שלי, מה הקשר שלו לחב"ד? כאילו, איפה היה לו הזכות שככה... אבל באמת זה דבר גדול, ואנחנו ממשיכים עם האור ועם הנצח ועם הרוח של הרבי, ואנחנו נקה באויב ונשיב את הגאווה היהודית ונבנה את בית המקדש ונקרב את המשיח. אמן. בעזרת השם, יחי אדוננו, מורנו ורבינו מלך המשיח, לא ילם בועד. אמן. תפילת כפליים ותושיר. היה נשמע שאתה בן של כספי. אמן.